טוב, רוד הרב. ערב טוב. אני לא מבינה טוב עברית, אבל יש לי שאלה. אני לא מבינה משהו שזה... כולם אומרים שצריך לעשות... פו-פו! מה קרה פה פו-פו? כן. אנחנו פה כדי לעשות תיקון, נכון? כן, פו-פו, כן. ואני לא מבינה משהו, כי אם אני... פו-פו זה לא פו. מה לעשות? לא, אני לא מדבר אלייך, אני מדבר אל מישהו. כן. למשל, מישהו חילוני. כן. ולמשל אני רוצה להיות צנוע. אולי תלך במקומו שמה, רענן, פופו, כן. סליחה, בבקשה. למשל מישהו חילוני. כן. למשל אני רוצה להיות צנוע, כי אני לא צנוע. כן. אבל אם זה התיקון שלי, למה אני אהיה צנוע? כי אם אני עושה את התיקון שלי, אני עולה עם השם, נכון? כשעושים את התיקון. עולים עם השם, אנחנו פה כדי לעשות התיקון, אז למה צריך לעשות את כל המצוות והכל אם בסוף אנחנו עולים להשם, ואני צעירה, אתה מבין מה שאני רוצה להגיד? בכלל לא. בכלל לא. אמנם אני מדברת עברית, אבל אני שומע צרפתית. פו פו, ובר, תעשה לי טובה, ובר. לא שומע ובר? תחליף אותו בבקשה. כן. כן, את אומרת תיקון, מה תיקון? אנחנו צריכים לעשות תיקון פה. תיקון זה השלמה, להשלים את עצמנו, לעשות את רצונו יתברך כמו שכתוב בתורה. נו, מה הבעיה עכשיו? וכשעושים את זה, את התיקון שלנו, כשסיימנו את התיקון, עולים עם השם? לאן עולים עם השם? כמו אתה אומר? מתים, הנה, מתים, אנחנו מתים. אם עושים תיקון מתים? לא, לא תמיד מתים. לא. אז מה? לא. אם את עושה את התיקון כמו שצריך ואת ממשיכה לעשות מצוות, לא מתים. אני מבין מה את מפחדת. אני מפחדת לגמור את התיקון ולמות מהר. אני מפחדת למות מהר אם אני עושה כל המצוות. בטח, אם תגידי אני הולכת בצניעות, אז אני אמות מהר, אז אני אלך לא בצניעות. אם זה תיקון שלי. בדיוק, ואם אני אשמור שבת, אני אמות, אז אני לא אשמור שבת, אז אני אחיה. כן, הבנתי את הרעיון. יצר הרע צרפתי, משהו. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. לא, זה מה שלמדתי בבית ספר. חשבתי שעושים, אנחנו פה כדי לעשות משהו, וכשסיימנו את מה שצריך לעשות, עולים. נכון, יש לך עוד הרבה זמן עד שתסיימי, יש כל כך הרבה ללמוד ולדעת ולעשות. הלוואי שתזכי בכלל לדעת את כל מה שצריך לעשות. אל תפחדי, תעשי הכל והכל והכל, ולא תגמרי את התיקון. אבל איך להאמין ככה להשם, אבל לפחד לכל דברים? אני ממש מאמינה להשם. אבל אני מפחדת למוות. מה את מפחדת? בואי נשאל אותך שאלה. למות, אני מפחדת למות. למות זה לא מתים, קודם כל לא מתים. לא מתים, עוברים ממקום למקום. את היית בצרפת? באת לפה? לא פחד. למטוס, כן. למטוס, כן. למה פחד? כי אולי הוא ייפול במים ויש לוויתנים. נכון, באמת. אבל באמת אני מפחדת למטוס, למעלית, למוות. אבל אני מאמינה להשם, זה משהו... זה טוב מאוד. לא, אבל זה לא טוב. למה אני מאמינה? אבל בצד שני אני מפחדת לכל דברים. למה הוא עשה לי ככה? לא, הוא עשה לך. הוא עשה לי ככה, כי אני רוצה לא לפחד. אני רוצה להאמין אותו. קודם כל זה טוב מאוד שאני מפחדת, והלוואי וכולם היו מפחדים. זה אחד. הפחד נועד לשמור על האדם שלא יעשה שטויות וטעויות, כי מי שלא מפחד עושה שטויות. אבל צריך לעשות את המצוות עם אהבה, לא עם המפחד. זה אחרי שלומדים לפחד הרבה, אפשר לאהוב את השם. אבל אם לא מפחדים ורק אוהבים, יכולים גם לבעוט בסוף. הבנת? זה שומר עלייך, וזה טוב מאוד שיש לך פחד, אבל לא פחד פחד. הקדוש ברוך הוא לא אוסר על מי שעושה טוב. מי צריך לפחד? מי שעובר עבירה. אם את נוסעת על 90 בכביש, בהייווי, כן? ואת שומעת, וואו, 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 את מפחדת? לא צריך, את נוסעת 90. נכון. אם את נוסעת 190, אז את צריכה לפחד, כי את יודעת שאותך מחפשים, נכון? אז אם את שומרת מצוות והולכת בצניעות, למה את צריכה לפחד? את לא צריכה לפחד. אבל למה? יש הרבה אנשים שעושים הכל, באמת הכל, הרבנים וזה, אבל מה, גם הם מתים. מה מתים? הרב אלישיב ברוך השם בן 100, הרב עובדיה 87-8,
הרב שטיינמן למעלה מ-80, הרב קניבסקי למעלה מ-80. כל גדולי הדור עושים הרבה מצוות ומזכים את כל הרבים ומאריכים ימים, מה הבעיה? הרב שח נפטר בין 104, הרב כדורי נפטר בין 104. מי חי ככה? אתה לא רואה שבמשפחה דתים יש ברוך השם הרבה ילדים, ואני רואה שהרבה יש פחות מילד אחד שמת וצעיר. אתה לא שמעת? את עשית סטטיסטיקה? לא, אבל שמעתי, אני שומעת שזה משפחה דתית, ויש להם ילדים שמתים. קורה, נכון. איך להסביר את זה? תראי, בתימן היו יולדים הרבה ומתים הרבה מאוד. זאת אומרת, משפחה היו יכולים להיות 8-10 נפשות, והיו מתים 7-6, לפעמים כולם. מי שהיה מת לו רק תינוק אחד, שניים, זה היה מוצלח. בתימן, הם היו צדיקים ושומרים על התורה והמצוות. יש חשבונות שמיים, אנחנו לא יודעים מה חשבונות שמיים. אבל אנחנו יודעים דבר אחד, מי שהקדוש ברוך הוא לקח אותו כשהוא קטן, הוא הולך גן עדן. למה הוא לא עשה שום עבירות? המטרה בסוף לאן? להגיע לגן עדן. אז אם מגיעים לגן עדן, מה את פוחדת? אם הכנת את עצמך לגן עדן, מה לא טוב? אם רצית להגיע לירושלים, ג'ירוזלם, לא טוב? והגעת לג'ירוזלם, לא טוב? רצית להגיע לגן עדן ותגיעי לשם, מה זה משנה אם זה מוקדם או מאוחר? כשאת רוצה לטוס לאיזשהו מקום את מחכה שזה יהיה מאוחר או מוקדם? מוקדם. אותו דבר. נכון, אתה צודק. זהו, אז אל תפחדי. תודה רבה לך. תהי בריאה. אפשר בברכה כדי לעשות תשובה ולא לפחד למעלית, למטוס, באמת, למוות וזה ו... ולחזור בתשובה. אין שום בעיה, אין שום בעיה. מה השם שלך ושם האמא? שמחה בת מסודי. שמחה בת מסודי, היא רצון מלפני אבינו שבשמיים, שתזכי לשוב בתשובה שלמה. אמן. ושהמעליות והמטוסים יפחדו ממך. אמן. תודה רבה לכולם. היא בריאה. כן, עוד שאלה?